אנחנו כל הזמן מדברים על הרשתות היותר יקרות ביחס אליך, אבל אני חושבת שהיום כבר מתהווה סביבך מעגל של רשתות זולות יותר. נכון. איך אתה מתמודד עם זה, ואני חושבת שזאת הבעיה הבאה שלך להתמודד איתה. קודם כל, זה לא הבעיה הבאה שלי. קודם כל, זה טוב מאוד שבסופו של דבר אני הובלתי דרך במדינת ישראל. אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל, ובאופן אוטומטי שברגע שאנשים הולכים בדרך שלך, אני חושב שזה ניצחון לא גדול לאסטרטגיה שלי ולמחשבה שלי. דווקא בגלל איפה שאני נמצא ואיפה שאני נמצא ויש תחרות יותר גדולה, ברשת שלי אנחנו רואים רק גידול. למה אנחנו רואים גידול? ברגע שיש תחרות חזקה באותו אזור שאני נמצא, אנחנו מושכים יותר לקוחות לאותו אזור על חשבון זה של שחנויות מוכרות יקר, ואז באים לקנות אצלנו. הרשת שלי היא מתמחה רק בדיסקאונט. להבדיל מהרשתות הגדולות שיש להם את שתי סוגי החנויות. יש להם גם חנויות שמוכרות יקר, ויש להם גם... אני לא דיברתי על סופרסל ועל זה, אני מדברת על אושר עד, על חברות היום שהן מתחילות לקבל עוצמה. אני רואה ושומעים עליהן יותר ויותר. קודם כל זה בסדר גמור, אני מבסוט. לא, אני חושבת שאתה צודק והדרך שלך היא מעולה, אבל בסופו של דבר זה משהו שהוא מין בומרנג כזה, שככל שאתה מוריד את המחיר יותר, כמה אתה יכול להישרד? תראי, בסופו של דבר... זה עובד בצורה כזאת, יש עליות תפעול בעסק, ומי שידע להפעיל את העסק שלו בצורה נכונה, ומי שידע להטיב עם הצרכן שלו בכל מיני דרכים, אם זה מחיר, איכות ושירות, הוא ינצח. ואני רואה את הרבה אנשים שמנסים ללכת בדרך שלי, ואני מרוצה ומבסוט, כי סך הכל אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל. יש בתחום שלנו כמעט 65 מיליארד שקל, מחזור, לעשות 65 מיליארד שקל אני לא יכול לעשות, וזה לא במחשבה שלי בכלל. אז צריך עוד רשתות, ואם אותם רשתות הולכים בדרך שלי, תאמיני לי שזה ניצחון גדול בשבילי בסופו של דבר.